עשיתי סקר שוק וראיתי את הסילבוס בכל מקום. פסגות נשמע לי פשוט טוב, גם מבחינת הסילבוס, גם מהבחינה של ההמלצות. המרצה ניר פשוט מדהים, באמת, רואים שהוא יודע מה הוא מלמד, רואים שהוא חי את זה, רואים שהוא מעביר את זה פשוט בהרבה אהבה, כאילו הוא נותן ערך מוסף ממש בשיעור. וממש נהניתי כבר מהשיעור הראשון, שלא הייתי כזה בטוחה אם אני רוצה או לא רוצה להיות כזה יועצת משכנתאות או ללמוד את זה, באמת קיבלתי קצת בחששות. כאילו אחרי השיעור הראשון חזרתי הביתה ואמרתי וואי איזה כיף היה, איך נהניתי. ממש ממש נהניתי, זה היה מעל המצופה, היה את כל התמיכה, העיקר שנצליח ונלמד. אם אנשים מתלבטים באמת איפה ללכת ללמוד, אז אני מאוד ממליצה על פסגות. אווירה ממש חמה, הרבה מעטפת של ליווי, תמיכה, באמת הם נמצאים שם בכל דבר שצריך, רק פסגות.